שנת 90, סוף שנת 90, תחילת 91, הייתה תקופה של מתח גדול מאוד במדינת ישראל. עיראק הלכה והתעצמה והחלה לאיים על מדינת ישראל, שיחסלו את ישראל, סדאם חוסיין, עם טילים, עם נשק כימי, נשק ביולוגי, גם היה איום בנשק גרעיני. אחר כך סדאם חוסיין התפלש לכווית. Saddam Hussein's forces crossed the border into Kuwait, triggering the largest international crisis since the collapse of the Soviet Union. והוא אמר אז בצורה ברורה שהוא יזרוק טילים על ישראל אם הוא ייפגע, ואף אחד לא ידע בדיוק מה יש לו ומה אין לו. ואני הייתי בארצות הברית, נסענו לברוקלין ונכנסנו אל הרב. בימים אלה, ברכתו של הרב חשובה לנו במיוחד. ימים קשים אלה, הברכה של הרב חשובה לנו במיוחד. אין זה ימים קשים, זה ימים שאין לי שם. כבר אמרתי שכוסר מכול, שארץ ישראל אין השם על היתך בו, בראשית השנה רק ראשון. זה התפרסם, ומיד פרסמו את זה בכל העולם. אבל עדיין הלחץ היה לחץ, לא ידעו מה הולך לקרות. היו אנשים דתיים, לא דתיים. בארץ או בחוץ לארץ, אני זוכר את זה שהייתי אצל הרב, אבל שמעתי בארץ אותו דבר. בכל מקום שאלו מה אמר הרב, מה אומר? Vermont in dem Jalkut Shemini, wenn die Welt hat mit gerät mehrere Mal in den letzten Wochen. Beschaß in der Welt ist nicht ruhig. Und Malchus Misgori Zubazu, was er sagt, Abonai, wo man Atem nicht holen, für was will tracht ihr wegen der Schrecken sich. Mit Zadru, was ich um Israelam, sei nicht bescholen, eine wie die zweite, wo ihr sollt wissen sein, wie er mich sei in dem Jalkut Shemene. An Mischichen shall Israel, Gelam shall Israel, steht schein Nitzel, al Gage shall Beis HaMikdosh. זה היה כבר באלול. השנה התחילה, והרב בסוף אלול אומר ששנה הבאה הראשי תיבות שלה תהי שנת ערינו נפלאות. והרב התחיל להסביר בעריכות שלמרות כל מה שדובר בשנה שעברה על הניסים, כלומר המהפכות השקטות בעולם, יציאת מאות אלפים מבני ישראל, זה עדיין לא מה שיהיה בתשנון א'. כמובן ההתרגשות הייתה עצומה, אבל מצד שני בפועל רואים כל הזמן קולות מלחמה. ופחדים ולחץ, מחלקים מסכות. כשגידשנו פסים זו, הציפותים לצסוואו, והשדו ידנו בשרק נזיך ושרק נדרי, ולצסוואו, ונפור מהיוצא. כך זה המקפורץ, נפלא בסיבי שפלחים, ושדו זיך אסלרו, דפל את דוצה דולר שם בישרים. גם שור יספי. בינתיים בהתוועדויות הרבה עדיין לא דיבר בזה ברבים. בינתיים ההתייחסות הייתה לאנשים יחידים שבאו לשאול עיצה או בתשובות פרטיות. הפתוח בין ארץ ישראל, בסן יחס מרגע מרגע, ויש משתף בהם בין גדול ולחומר. נמצאים מהליבון ומירושלים. מירושלים. והתגעתי כזה צובבנו מתמי בשני מיל אביר. אני עבודה זו מהרעת, אני כל מובן מהזיך ולבורות. זאת ישראל. Was ist denn bei Ihnen? Was fällt dir an? Sie ist ein Tiny, sie ist ein Ort. Sie konnte davon lernen, gute Sachen in ihrer Kehle. Selber zu lachen, aber... Denken Sie doch. Ja, super. Ich glaube gar nicht, dass sie immer nachher gewöhnt hat, aber ich war davor. Aber wegschaut. Ну, смотри, это целое нервное бегание на свора было бы. Ну, это то, что мы бахвала едем, что мы за досвора, а потом фон Фингершова. И план же хавен дихи куина, и все мы пришли. И ты нам сахар, мы не подкетчи. Да, на свора рада. הרשויות כאן בארץ והמערכת הביטחונית הכינה שיצטרכו להיות שבועות או ימים בבתים, שאל יהודי חסיד. האם לאגור מזון? רבי ענה לו, אגירת מזון בארץ הקודש, הרי זה הפקעת מחירים בארץ הקודש. לפלע השאלה, שלא לאגור מזון, לשמוע על הוראות הביטחון. Operation Desert Storm had begun. The Americans' first target was Iran's Kuwait.
the remains of a house in Tel Aviv after this morning's Scud missile attacks. At least 7 Scud missiles were launched at Israel, 2 exploding in a suburb of Tel Aviv, 2 in Haifa. נפל טיל ראשון בארץ, רעש, בעלה. כולם, מה הרבה אומר, מה הרבה אומר. יום שישי בבוקר יצא מברק מהרבה. במברק הרבה אמר, שבת שלום ובאופן דה שמחה, וביום שמחתכם אלו השבתות. ליל שבת של אותו שבת, 770 היה מלא כמו תשרי. כולם הגיעו. כשהרבה נכנס לתפילה, שרו עוצו עיצה ותופרו. Several more missiles into Israel early this morning, making that the second attack within 30 hours. Thanks God, no casualties, 3 slightly wounded. The buildings which were damaged will be renovated and repaired. This we can always do. Life of people who can never bring again. הרבי בהתוודות נכנס, הרבי דיבר ככה בחיות מהר, והרבי התייחס באופן פרטי לעניין, ואמר, הניסים שהיו השבוע, שמלך עיראק, מלך בבל, רוצה לגוע בירושלים, ויהיה לו מפלה, והיה לו מפלה, כמו שרואים מה שעשו השבוע, נכנסו לארמונות שלו והשפילו אותו, והוא נע ונד ממקום למקום, ואין לו קביעות. לאחר מכן הרבי אמר שעם ישראל בטוחים בארץ ישראל, והכל הקדוש ברוך הוא עושה לטובתם, בניי אל תתיירו. The question is, should we go to Israel now for the... Certainly. No doubt about it. If you can take someone else also from the group, that will be a good thing to do. And God Almighty bless you, that will be for the additional passengers that you'll influence to go with you. אשתי מאוד מודאגת לנסוע לארץ. מודאגת, שישור לארץ ישראל. הקודש ברוך הוא כבר מילוי כל רואים ימים. כל שבוע ביום ראשון, אנשים מכל העולם התקשרו לשאול מה אמר הרבי בחלוקת הדולר. והמון אנשים שאלו את הרבי, מה יהיה? מה לעשות? בוזל לכם פעם, נגיד פרק מי, פון צריק, פון ניש צריק, פון רויס, ואתה חרוב. כן. זה אין ביכל לנצ'ם בני זכניסקי, אבל בני תנרש ישראל. אבל זה בל דיפרקשין, אבל אין לי ביכל ניצ'ם, זה פונפל במיוני. אז איך הישהלן פון נרש ישראל, und da war ein Porsche, und die war seinen Dörten. Es war sich halt der Risse, wenn ich sie in Eretz Akedisch, und die war es kommen nach hinten zu fahren, und ich schäme fast nicht, wenn sie fahren, in der I, in der I, Mille, in der Indien, werden das mit Fehre sein, in der Nefen, das hebe ich mir schon genau. Das ist die Christianity in Israel, und Gott war mal zu bleiben, auch die Jews in Israel, to go from strength to strength in good in nukas ha-nefesh, in peace of mind, and to have no fear at all. So roughly at that time, the Rebbe requests that a full-page ad be put together for the New York Times. So this is roughly a month before Purim. I prepared a number of proposals and ideas as per the Rebbe's directions and edits and insights. After all the delays, we realized that it's almost Purim. So we decided to combine the two themes, which are very obvious. So the headline was, celebrate a victory in the Gulf. On that very day, President Bush holds a news conference. Kuwait is liberated. Iraq's army is defeated. Our military objectives are met. נפלו בארץ 39 טילים. אני הייתי כשר לביטחון פנים, שר משטרה, בכל מקום שנפל טיל. בקניון בחיפה נפל טיל. במרכזי מגורים, ברמת גן, אני ראיתי פיזית איך 4 בתים שהיו בריבוע אחד, כולם קרסו, חלקם קרס. האזרח היחיד שנפגע מסכן היה ברמת חן, ואז כשהייתי עובר ממקום למקום, כל הזמן חשבתי על מה שהרב אמר.